האמת שאני זוכר את הרגע הזה טוב, הייתי בתאילנד. יצאתי לטיול עם חברה שלי, שהיום היא ברוך השם ארוסתי. הלכתי ברגל הביתה, לא היה לי כסף לאוטובוס באותו יום. הייתי בסופר עם אחותי, כי גם אני מקבלת שיחה עם מספר שאני לא מכירה, אני עונה, וזה הנשיא של הטכניון. הוא אמר, אני שמח לבשר לך שזכית במלגת שולי. אשתי מהירה אותי שזכיתי במלגה, כולה צורחת מאושר. התרגשתי, התחלתי לבכות באמצע הסופר. זה ממש הפך לי את החיים. המלגה מורידה אבן גדולה מהלב. ריכוז מוחלט וטוטלי בלימודים. להיות בראש שקט בלימודים ולא לרדוף אחרי עבודות. לא יכולה לתאר את הלימודים שלי בלי המלגה. לא הייתי מצליחה לעשות, אולי אפילו לא 50% מזה, אם לא הייתה לי מלגה. המלגה לגמרי עוזרת לי גם להתחיל את החיים ברגל ימין. להיות במקום שהוא לא רק לעבוד ולהרוויח כסף, אלא גם אולי לפתח משהו חדש שלא היה קודם. יש גם תחושה של מטרה או שליחות שתלך איתי הלאה. להשאיר חותם ולשנות, לעזור למישהו, חיים שלו, זה דבר מדהים.